שעוד אותו חלום נשאר, מעט שכוח, פחות בטוח אולי, אבל השיר הזה נשאר ונזכר, עוד נשאר ונזכר. ואם השיר הזה נשמע לכם תמים, זה רק מפני שהוא שואף עוד לקסמים. מעט כמו ילד, פחות מתחילת אולי, אבל השיר הזה מתאים לפעמים. שיר בן אלף שמאלף מתחיל ומתחיל. זה אחד המועדונים הבודדים, ואני לא מדבר על קבוצות או על אגודות. מועדון זה מועדון חברים שעוסקים גם בספורט וגם בספורט תחרותי. ברכות לכל מי שהצליח להחזיק את המועדון הזה, ואני יודע שכל שנה יש איזה ג'וק חדש להוריד אותו מפה. אני רוני, ואני בת 13. הצטרפתי למועדון השייטים לפני כשנתיים. התאהבתי בספורט ובמועדון הזה מאז הפעם הראשונה שירדתי למים. לכן מההתחלה התייחסתי ברצינות לכל עניין שאני רואה אתכם. אני מרגישה כמי שניצבת על כתפי ענקים. אמא שלי הייתה אלופת רומניה בקייקים, כך שאני מקבלת תמיכה ועידוד מהמשפחה. מועדון השייטים תל אביב הוא פלא. הוא מתקיים במשך 75 שנה על ידי מתנדבים בלבד. הוא עדיין מועדון החתירה הכי גדול בארץ. יש לנו מעל ל100 חברים, אין אף מועדון בארץ שיש בו כזה מספר גדול של חותרים נחושים, קבועים, מעורבים. אחרי שנים של הישגים אנחנו עדיין מצליחים לשמר את המעמד שלנו בין כל המועדונים האחרים, מקדמים גם את החתירה בארץ, ובעיקר, וזה הייחוד אני חושבת של המועדון שלנו, האווירה החברית שיש פה. רוב החברים מרגישים פה בית, רוב המשפחות של החברים באים לפה, יש לנו את המרפסת הכי שווה בעיר. אנחנו קיימים פה ואנחנו נשארים פה, ולעוד לפחות 75 שנים. באנו לארץ ובדקנו וחזרנו ובאנו עם 40 סירות ממועדון הסטודנטים העבריים בברלין. היו עוד כמה מועדונים, הקמנו מועדון בחיפה, מיד אחרי זה קם מועדון בתל אביב. מנהיג הקבוצה היה מרטין הניג, אחיו של פרופסור פישר, אברהם פישר, גם הוא היה בסיפור הזה. הצטרפו אליהם מיד, להבדיל מחיפה, אחד מאיטליה, אבל פרנקו יליד חברון מצטרף אליהם חנניה, שהוא גם כן מאיטליה, אגב דוקטור חנניה יקותיאלי, והמועדון מצטרפים אליו מורים מתיכון חדש שהתחיל להיות בסערה אחת. מרבית המפרשיות עפו לים ונשאר החתירה. מה שעוד נשאר זה השם, מועדון השייטים תל אביב, כי אחרת בחיפה הם קוראים לו מועדון החתירה חיפה. השם היה צריך להיות מועדון החתירה, רוינג קלאב, ולא מועדון השייטים שזה סיילינג. אבל השארנו עד היום הזה את השם. מה שכן, והצטרף אחד מאוד מאוד חשוב מרומניה, מיכאילוביץ', וכמובן הוא מביא הנה את כל הנגריה הקטנה שלו מהבית. ראש המועדון לפני מרטין הניג עוד,
היה משה שלוש, ראש עיריית תל אביב לתקופה קצרה, היה ראש המועדון. עיריית תל אביב תמיד עזרה כמה שאפשר. החלטנו במקלחת, פה אין פוליטיקה, ועל מנת לשמר את האופי היקי במרכאות של המועדון, הוא התנהל כך שהיו לו בין 20 ל-25 סניורים שהיו מתמנים בזמנו בתורה שבעל פה, פה אחד. זאת אומרת, אם אחד היה אומר אבל, אז היו אומרים רגע, חכה, נבחר אותו בשנה הבאה. אנחנו מנסים לשמר את זה כשמורת טבע. שמת לנו וי? אני חותר במועדון כבר 26 שנים ומבלה בירקון מאז היותי נער בכיתה ח'. נדלקתי לנחל ואיך אומרים, הוא מהווה חלק נכבד מחיי. היה לי אח שאהב מאוד את הים ואת הירקון, וכתוצאה ממחלה קשה הוא נפטר לפני כ3 שנים, והמשפחה החליטה להנציח את זכרו בכך שהיא תרמה למועדון השייטים שמינייה עם כל הציוד הקשור בה, משוטים, ושמינייה ברמה גבוהה מאוד. והשמינייה הזאת משמשת את חברי הסגל התחרותי של המועדון בתחרויות השונות הנערכות לעתים קרובות בירקון. התרומה הזאת נתנה לנו הרגשת סיפוק גדולה מאוד לבני המשפחה, כאשר הם יכלו להנציח את זכרו של אב המשפחה ושל האחי בצורה שנראתה לנו הטובה ביותר והמתאימה ביותר לאורח חייו. אני הגעתי למועדון השייטים שנת 47 עם חוג חתירה של 5 מגימנסיה הרצליה. המדריך שלנו היה טדי, שהשם שלו מופיע על הלוח, נהרג אחר כך במלחמת העצמאות. ובעקבות המלחמה העסק התפרק ואנחנו לא המשכנו. כל מה שהספקנו זה לחתור בפינר, או בת גל, אני לא זוכר, סירה בלי מזלגות, רק עם חור. 2 אחרי זה באתי למועדון עוד פעם, כי הייתי בצופי ים, ורציתי להתקבל, ופה הייתה ועדת קבלה של אדונים יקים מכובדים, פרופסור פישר, הירשמן אחד, עוד אחדים, והיית צריך, אמרו שצריך להביא המלצות. אז אמרתי, אני אחפש עד היום. לא קרה שום דבר עם ההמלצות האלה, אבל היה מקובל אז לבוא עם המלצות של מישהו מהמועדון בכדי להתקבל. אבל על סמך זה שהייתי כנראה מקודם, אז התקבלתי, והמדריך הפעם היה יצחק גרזובסקי, היה הרכב משונה עם אחיו הצעיר ועוד אנגלי אחד מהשגרירות ואליעזר נחמד, ודווקא עבדנו די יפה בזמן ההוא. מועדון השייטים תל אביב רוצה להודות לכל האנשים שבמשך 75 שנה חתרו פה, אימנו פה, הזיעו פה, צחקו פה, שתו פה, התקלחו פה, כל אלה שעזרו להרים את האירוע הנפלא הזה. עשו פה עבודה מקסימה, ממשיכים לעשות פה עבודה מקסימה. תודה לכולם ולהתראות על המים.
Thank